Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני פותח את הישיבה ה-46 של המשפט. באור. מרשות בית המשפט, עוד באותו עניין, בעיית סילוקם של היהודים במרחב בלגרד. אני עובר למסמך 648, מכתבו של רדמאכר מ-13 בספטמבר 41 אל הממונה עליו במשרד החוץ לותר. הוא אומר שהוא לא יכול לקבל דרישת רשות השירות של מיופי הכוח של משרד החוץ בבלגרד לגרש את 1,200 הגברים היהודים, אם לא לרומניה, אזי לגנרל גוברנמון לרוסיה כהכרחית. לדעתו של רדמאכר יש לאפשר בכל החומרה וההחלטיות להחזיק גם את היהודים בסרביה במחנות. אם היהודים שם יעוררו מהומות כמו קודם, יש לנהוג בהם על פי חוקי חירום החמור ביותר. אינני יכול לתאר לעצמי, הוא ממשיך, כי היהודים יקשרו קשר אם לכתחילה יהרגו ביריות מספר גדול של בני ערובה. תו 876. מסמך 649, בנצלר, ציר גרמניה בבלגרד איננו שקט בעניין זה, העניין לא זז. שוב מסתמך על הטלגרם שלו מספר 608, והפעם פונה אל שר החוץ באופן אישי ב-28 בספטמבר 41. הוא אומר שביקשתי שוב ושוב ראה את הטלגרמות שלי, את תמיכת משרד החוץ במשלוח המיידי מכאן של גברים יהודיים מסרביה, בקשות שסורבו לו. אני מרשה לעצמי להזכיר בקשר לזה כי הבטחת לי במפורש בפושל את עזרתך לשכן את היהודים ומלבדם גם את הבונים החופשים והסרבים אוהדי אנגליה או למטה מהדנובה או במחנות ריכוז בגרמניה או בגנרל גוברנמון. פתרון מיידי של בעיית היהודים הוא כרגע התפקיד הפוליטי החשוב ביותר, בתנאי להתחלת הרחקתם של הבונים החופשים והאינטליגנציה העוינת אותנו. הוא מבקש לעשות מיד למען גירושם של היהודים מחוץ למדינה. המדובר הוא ב6,000 יהודים גברים אשר איסופם במחנות שלנו הינו בלתי אפשרי. הוא מבקש לגרשם לאי בדלתה הדנובה, פתרון שנראה לו כפתרון הפשוט ביותר מכל הבחינות. הוא מבקש ביחד עם וייזנמאייר את תמיכתו של שר החוץ הדחופה בשאלה הזאת כתנאי ראשון להשכנת השלום המתמיד אשר הוא מייחל לו. תו 878. 650. 7? תסלח לי. סליחה, טעות, 7. מסמך התביעה 650. כן.
לותר ב-2 באוקטובר 41 אל השטאטסקרטר במשרד החוץ. מסתמך על מברקו של בנצלר מן ה-29 בספטמבר 41 שקראנו, מסכם את דרישותיו של בנצלר, אומר שבאזורים אחרים גמרו מפקדי צבא אחרים בעצם עם מספרים גדולים יותר של יהודים, מבלי לדבר אפילו על כך, ohne darüber viel reden zu machen. משתומע מדוע הם שמה מתקשים כל כך בגמר העניין. בסוף מבקש סמכות לשוחח על השאלה הזאת עם אוברגרופנפיורר היידריש, אשר יגיע בימים הבאים לזמן קצר לברלין מפראג. הנני משוכנע בכך כי במגע איתו נגיע במהרה לפתרון ברור של השאלה הזאת. זה תשמ"878. מסמך התביעה 651. דוקטור וייבר, מלשכת מיניסטר החוץ, מגיש ללותר ביום 2 באוקטובר 41 תרשומתו למברק מבלגרד בנוגע לגירוש יהודים מסרביה. הוא מודיע כי ריבנטרופ מורה שיש להתקשר מיד עם הרייכספיהרר אס ולהעביר את השאלה אם אי אפשר לקבל 8,000 יהודים כדי להעבירם למזרח בפולין או למקום אחר כלשהו. תשמ"879. מסמך התביעה 1044. לותר מטלגרף לצירות גרמניה בבלגרד ב5 באוקטובר 41. ועכשיו הוסכם עם אוברגרופנפיורר היידריש כי בקרוב יבוא לבלגרד מיופה כוח מיוחד ממשרד הראשי לביטחון הרייך לשם הסדר השאלה המוזכרת במברק. שמו של מיופה הכוח וזמן בואו יודיעו. תשמ"880. 1045. טלגרם נוסף ממשרד החוץ בחתימת לותר אל הצירות הגרמנית בבלגרד מ8 באוקטובר 41. נוסף על המברק הקודם. שטורמבנפיורר איישמן בלוויית יועץ הצירות רדמאכר יבואו במשך השבוע הבא לבלגרד. על המועד המדויק של בואם נשוב ונודיע. חתום לותר. זה תשמ"881. 1162. התוכנית הזאת לא יצאה לפועל, כנראה שהנאשם לא יכול היה להיפנות, ועכשיו במברק נוסף של לותר לבלגרד מודיעים על שינוי. במקום המוזכר במברק מ8 באוקטובר, שטורמבנפיורר איישמן באים כבאי כוח המשרד הראשי לביטחון הרייך שטורמבנפיורר זור ושטורמבנפיורר סטושקה, אשר נשאר בוודאי בזיכרונו של בית המשפט מאתמול. רדמאכר ייסע ביחד איתם. האדונים האלה יגיעו לשם בשבת ברכבת של שעה 7 מבודפסט. זה תשמ"882. אנחנו עוברים למסמך 170 שהיה בפני הנאשם. בית המשפט סימן מסמך זה אז כתו 37 בסוגריים 58. הנאשם מדבר במסמך זה בעמוד 1174 ואילך בהודעתו. זהו הדין וחשבון של רדמאכר, אשר מוכנס לתיקי משרד החוץ ב-25 באוקטובר 41 על נסיעתו עם סטושקה לבלגרד כדי לעמוד בעצמו על המצב שם. אסכם בקיצור. הוא כותב בתחילה שמטרת נסיעתו בתפקיד הייתה לבדוק במקום אם אין לחסל במקום את בעיית 8,000 המסיתים היהודים שגירושם נדרש על ידי הצירות בבלגרד.
לאחר מכן הוברר במהלך השיחה שמלכתחילה לא היה מדובר ב8,000 יהודים אלא רק ב4,000, ומהם חוץ מזה יכולים לירות רק ב3,500. ל500 הנותרים נזקקת משטרת המדינה על מנת לקיים את שירות הבריאות והסדר בגטו המוקם. בעמוד 2 הוא אומר שמתנהל משא ומתן בפרוטרוט עם הממונים על שאלות היהודים, שטורמבנפיורר ויימן מלשכתו של טורנר, מנהל רשות משטרת המדינה, שטנדרטנפיורר פוקס, שאנחנו זוכרים אותו, וממונים אחרים. וכתוצאה מן המשא ומתן הזה הוא קובע 2 נקודות. הגברים היהודים יירו עד סוף שבוע זה, ובזאת מחוסלת הבעיה הנידונה בדין וחשבון של הצירות. 2. השאר, כ2,000 יהודים, נשים, ילדים וקשישים, וכמו כן כ1,500 צוענים, מהם יירו הגברים גם כן. 2,000 או 20? לא, זה צריך להיות 2,000. 2,000. פה כתוב 20,000, בטעות כנראה. בטעות, זה טעות. אבל כבר במסמך קודם דובר על 20,000. נו, 8,000. סליחה. לא. אני רואה שבמקור נמצא באמת 20,000. ויש מה... זה 20,000, אני מצטער, בתרגום שעליו אני מסתמך חסרה 0. המדובר הוא באמת ב20,000, לא, אני מאוד מצטער. בתו 878 שלכם 650 דובר כבר על זה שמלבד ה8,000 יש רק נכון. 20,000. נכון, אדוני. אז כן, אין ספק שהמדובר ב20,000. אני מאוד מצטער. כך. מהם, אמרתי, ירו הגברים גם כן, יוכללו במה שנקרא הרובע הצועני של העיר בלגרד כגטו. אפשר יהיה להבטיח את המזון ההכרחי לחורף. ואחר כך לקראת עמוד 3, היהודים והצוענים שלא יירו כפעולת תגמול, ירוכזו קודם כל ברובע הצוענים, ואחר כך יגורשו בשעות הלילה לאי סרבי מסוים. שם יותקנו 2 מחנות נפרדים. באחד ישוכנו היהודים והצוענים, ובשני 50,000 בני ערובה סרביים. רק כאשר תתגלה האפשרות הטכנית במסגרת הפתרון הכולל של שאלת היהודים, יגורשו היהודים למזרח למחנות התפיסה אופנגסלאגר בדרך המים. Judestand und den musste ich auf Anraten meiner militärischen Umgebung auf meinem linken Ärmel tragen. קיבלתי טלאי צהוב Auch der Uniform, was eine Anomalie war, nicht wahr? קיבלתי טלאי צהוב ועליו הסימון יהודי, ולפי עצת ידידיי ועמיתיי אנשי הצבא נשאתי טלאי צהוב זה על גבי שרוולי השמאלי במדי. זה היה כמובן דבר חריג. Um die Wirkung dieses gelben Streifens abzuschwächen, nach außen hin, trug ich darunter ein rotes Kreuz. כדי להוסיף רפואה למכה הזאת, נסעתי מתחת לטלאי הצהוב עוד צלב אדום. בבקשה. Ich meine, das, was ich sagte, ist wichtig, um das Spätere zu Ani verstehen. warum? Denn Warum? als Militärperson war ich nicht gezwungen, den gelben Streifen zu tragen. דבר זה חשוב, אני רק ביקשתי להוסיף זאת, שהרי בעצם כאיש צבא לא הייתה צריכה לחול עליי חובת נשיאת טלאי צהוב. כן. Ja, bitte. Ich will jetzt kurz... Funktionären des Kriegsgefangenenlazarettes spezielle Scheine zu geben, damit sie die Versorgungsfragen leichter lösen können. יום אחד בא לבית החולים נגד גרמני, היה זה פלטווייבל, אני חושב מהמשטרה הצבאית, ואמר כי הוטל עליו לתת לכמה מהפעילים הרפואיים תעודות מיוחדות כדי שיקל עליהם להסדיר את ענייני הכלכלה.
כן. Man schlug mich als einen von den Leuten dafür vor. In diesem Moment dachte ich mir, es wäre nicht gescheit, mich da zu camouflieren, nicht wahr, und eine solche Gelegenheit auszunützen, ohne mich als Jude zu deklarieren. Ich sagte dem Mann, ich wäre Jude. Daraufhin sagte er mir im erhöhten Ton, nun, was ist schon dabei? Sie sind kein Mensch, wenn Sie Jude sind. Sie bekommen auch einen Schein. הציעו הכללת שמי ברשימה זאת, ואז החלטתי שלא כדאי לי להסוות עצמי וכאילו בגניבה להכניס עצמי לרשימה מבלי להודיע שאני יהודי. הודעתי שיהודי אני. אז אמר האיש כאילו בקול גס, נו אז מה יש? בהרמת קול. תוך הרמת קול. נו אז מה יש? אינך בן אדם אם אתה יהודי? גם כן תקבל את תעודת מזון הזאת. Um mich kurz zu fassen, ich erinnere mich an seinen Namen. Der Mann hieß Willi Müller aus Essen, Gießereigasse Nummer 4, er gab mir seine Adresse. Er wurde ein Freund unserer, er brachte mich in seinem Wagen nach Hause. Ich trug den gelben Streifen, er sagte mir, setz dich so, dass man den Streifen nicht sieht. Und wurde ein Freund unseres Hauses, weinte bei uns im Hause. Er hatte das Bedürfnis, sich mit Juden auszusprechen, denn er hatte schon schreckliche Dinge gesehen. Das nicht wahr nebenbei, aber ich glaube, es ist eine Sache, die die ganze Lage illustriert. בקיצור, שם האיש הזה היה וילי מולר, הוא היה מן העיר אסן. אפילו את כתובתו נתן לי, רחוב גיסרי גסה 4. הוא היה לידידנו, לידיד המשפחה, היה מוביל אותי לביתי במכוניתו, מושיב אותי על ידו, כך היה אומר, תשב כך שלא יראו את הטלאי הצהוב. הוא היה לידיד משפחתנו, הוא היה יושב אצלנו ובוכה יחד איתנו, הרגיש את הצורך הפנימי לומר, להשיח את מרי ליבו על הדברים האיומים אשר ראה. זה אולי עניין צדדי, אבל חשבתי שבכל זאת חשוב לספר דבר כזה. תגיד לי, אתה קיבלת את הפתק הזה לחופש התנועה, לא כן? Ja, ich bekam einen Schein, auf dem stand der Kriegsgefangene, Sanitätsleutnant Dr. Hinko Salz und so weiter. Es hieß Erlaubnisschein hieß der Schein. יפה. Das hatte ich in der Tasche. נכון. קיבלתי פתק, נדמה לי ששם הפתק הזה היה ארלאובניסשיין, תעודת היתר. שם היה כתוב שבוי המלחמה, הלוטננט הרפואי, דוקטור כך וכך וכולי. תגיד לי, דוקטור זלץ, האם קרה עוד דבר מיוחד עד ל-28 ביולי 41? Ist noch etwas Besonderes bis zum 28. Juli Ja, der Tod meines 1941 Vaters. geschehen? Ken Ptirat Avi. Mein Vater starb an den Folgen von Misshandlungen, die er von einem SS-Lausbuben erhielt. כן, אבי נפטר כתוצאה מתעלוליו של פרחח SS אשר התעלל בו. בבלגרד. Belgrad. Er war ein Mann von 67 Jahren, musste in einer Arbeitstruppe beim Aufräumen der Trümmer des königlichen Schlosses in Belgrad mitarbeiten und konnte nicht mehr als 3 Ziegel tragen, musste aber der Vorschrift nach 6 tragen. Ich kann mich nicht genau an die Zahl erinnern. Daraufhin schlug ihn so ein Lauskerl mit einem Knüppel, so dass er eine Verletzung am Rücken erhielt. Die Verletzung wurde infiziert und er starb an einer Blutvergiftung und an einem Erysipeal, an Rotlauf. אבי היה כבן 67 שנה וגויס לעבודת כפייה בפינוי הריסות הארמון המלכותי בבלגרד. כאיש זקן לא יכול היה לשאת יותר מ3 לבנים, אלא שלפי התקנה היה עליו לשאת בכל פעם 6 לבנים, נדמה לי, אני זוכר את המספר המדויק. והיות ולא יכול לעשות כן, הוכה על ידי פרחח כזה בעלה, הוא נפצע בגבו
והפצע זוהם והוא נפטר בגלל אריסיפלס והרעלת דם. עכשיו נגיע ל-28 Jetzt komme ich zu diesem, ja. Denn ich wusste, das war das Ende meiner irdischen Laufbahn. אימצתי את מוחי כי ידעתי כי היה זה סוף נתיבי עלי אדמות. Plötzlich fiel mir ein, ich hätte in der Tasche ein Dokument, welches mir vielleicht helfen könnte. לפתע צץ במוחי הרעיון כי בכיסי מסמך אשר אולי יש בכוחו לעזור לי. Ich trat aus der Gruppe aus, ich möchte das darstellen, es spielt auch etwas Psychologie der SS dabei mit. Ich trat aus der Gruppe, stellte mich richtig preußisch vor Egon und die übrigen SS-Offiziere, die hinter ihm standen, und erklärte, ich protestiere, ich berufe mich auf die Genfer Konvention. Einer der SS-Offiziere sagte, was hat der Jude zu protestieren? Was wollen Sie? יצאתי ברצוני להציג זאת כי ודאי השתתפה בתוך זה קצת מהפסיכולוגיה של אנשי האס-אס. התייצבתי בדרך פרוסית בפני אגון וקציני האס-אס שמאחריו והצהרתי בקול, אני מוחה, אני מסתמך על אמנת ז'נבה. אחת מקציני האס-אס צעק, מה יש ליהודי הזה למחות? Ich antwortete noch einmal, ich berufe mich auf die Genfer Konvention. Ich bin kriegsgefangener Offizier und stehe unter dem Schutze der Konvention. חזרתי ועניתי, אני מסתמך על אמנת ז'נבה, הנני קצין שבוי מלחמה ואני עומד בחסות אמנת ז'נבה. Haben Sie Beweise dafür? יש לך הוכחות לכך? Jawohl. כן, בוודאי. Ich zog meine Brieftasche und zeigte jene Bescheinigung, über die ich erzählt habe, auf der stand der Kriegsgefangene Sanitätsleutnant Dr. Hinko-Salz. שלפתי את ארנקי והצגתי את אותה תעודה, אודותיה סיפרתי, בה כתוב סגן הרפואה השבוי דוקטור Hinko-Salz. Egon nahm das Papier in die Hand und gab es dem SS-Bonzen weiter und der rettete mein Leben mit seiner linken Hand. Er sagte, ab! אגון נטל את הנייר לידיו ומסרו הלאה לחשוב האס-אס וזה הציל את חיי בתנועת יד שמאלו באומרו פטור. Ich begab mich auf meinen Platz zurück, ganz benommen. Es war ja ein ziemlich bitteres Erlebnis, nichts im Vergleich zu dem, was ich in den Zeitungen gelesen habe. Aber für mich genug bitter. חזרתי למקומי, המום, הרי הייתה זו חוויה מרה, אולי לא בהשוואה למה שקרה באותם זמנים, אך מרה עבורי. במקומך נבחר מישהו אחר? An ihrer Stelle wurde jemand anderer auserwählt? An meiner Stelle, Egon oder jemand gab Befehl, einen anderen her. Wer es war, weiß ich nicht. תחתי, כך נתן אגון או מישהו אחר את הפקודה,
אחר, מי שזה היה איני יודע. אתה יודע מה קרה אחר כך עם האנשים האלה שנבחרו? Wissen Sie, was da mit den Leuten Ein geschah? paar Minuten nachdem sagte man den übrigen, Anwesenden, Sie werden frei zu gehen. Ein paar Minuten nach dieser Prozedur sagte man den übrigen, Sie könnten gehen, und eine Gruppe von 100, 120 Leuten wurde auf dem Platz behalten. Darunter befand sich ein guter Freund von mir, ein Kinderarzt, und mein Onkel Dr. Max Laufer. כעבור כמה רגעים אמרו ליתר כי הם חופשיים לנוע, אלא שקבוצה של כ-120 אנשים הוחזקה עוכבה במקום. ביניהם היה ידידי הטוב רופא ילדים ודודי דוקטור מקס לאופר. אתה שמעת על גורלם של 120 האלה אחר כך? Hörten Sie noch je von dem Schicksal dieser 100 oder 120? Man hörte Stimmen, unbestimmte Stimmen. Die Familien dieser Menschen intervenierten, darunter auch meine Mutter. Man lief von einem zum anderen. Meine Mutter ging in die Wohnung des Egon, um mit ihm zu sprechen. Die Leute verstanden noch nicht die Situation, aber man hörte nie mehr etwas von diesen Menschen. Man hörte, Milchleute hätten am anderen Morgen eine Schießerei im Dorfe Jajinci oder bei dem Dorfe Jajinci neben Belgrad gehört, und wir wussten, was da geschehen war. Man erzählte, es wären dort Juden erschossen worden. שמענו קולות, שמועות בלתי ברורות. המשפחות ניסו להתערב, התרוצצו מאיש למשנהו, ביניהם אף אמי. היא הלכה לדירת אגון וניסתה להתערב. האנשים לא הבינו את רצינות השעה. על האנשים לא שמעו עוד מעולם. אמנם שמעו למחרת יריות בכפר יאינץ אשר ליד באוגרד, וידענו ואף אמרו כי הומתו שם יהודים ביריות. דוקטור זלץ, ב-31 ביולי ב-22 במאי 41 אמנון באות הוראות שמזכירות את חוקי נירנברג. Am 22. Mai 41 Anon erschienen Weisungen, Anordnungen, die die Nürnberger Gesetze erwähnen. Die an die Nürnberger Gesetzgebung anklingen. Jawohl. בקשר לענידת כוכב יהודים, איסור מגע עם פרסונל ארי וכן הלאה, נכון? Bezüglich des Tragens des Judensternes, das Verbot von Kontakt mit arischem Personal und so weiter, nicht wahr? Gestatten Sie mir eine Digression. Herr Schulisti, ja. Anfangs Mai wurde den Juden Zagrebs eine Kontribution von 100 Millionen Dinar in Gold auferlegt. בתחילת מאי הוטל על היהודים תשלום חובה בסך 100 מיליון דינר זהב. Zur gleichen Zeit wurden die ersten Verhaftungen vorgenommen, quasi als Sicherstellung dieser Kontribution. בעת ובעונה אחת בוצעו המעצרים הראשונים כביכול לשם הבטחת אותו תשלום חובה. כמה זה דינר? כמה היה דינר אז? דינר היה בעצם באופן רשמי 60 דינר לדולר. Später wurde diese Kontribution mit noch 50 Millionen Dinar in Gold erhöht. מאוחר יותר הועלה תשלום חובה זה בעוד 50 מיליון דינר זהב. Am 22. Mai erschien die Verordnung über das Tragen des Judensterns. ב-22 במאי הופיעה התקנה בדבר ענידת כוכב היהודים. עכשיו ראינה, אז אני רואה כאן בד צהוב, עליו מגן דוד, ומה יש מתחת למגן דוד? Židov, Jude. יהודי. Dieses Abzeichen mussten sämtliche Juden
sämtliche Juden, auch Getaufte in zweiter oder dritter Generation tragen, und zwar auf der linken Brust und auf der rechten Schulter. אות זה היה על כל היהודים וביניהם אף מומרים בדור שני ושלישי לענות, וזאת הן על גבי החזה והן על גבי הכתף, החזה בצד שמאל והן על גבי הכתף הימנית. הוא רוצה למסור את זה? אולי הוא רוצה לשמור את זה? זהו. יפה. אם בית המשפט תעשו מזה. מסתפק בעיון, כן. או תצלמו את זה אם אתם רוצים לחוץ, כן? נעשה זאת, אדוני. אני מבין אולי שהוא רוצה לשמור. אולי יש עוד אחד בבית, אני אשמח למסור. טוב, בינתיים נערוך צילום ונגיש את הצילום. כן. Der Wahrheit zuliebe muss gesagt werden, dass sämtliche Juden, also auch Säuglinge in den Kinderwagen, dieses Abzeichen tragen mussten. Und wir hatten einige Fälle in Zagreb, wo sich Offiziere der deutschen Wehrmacht empört haben und von den Kindern dieses Abzeichen heruntergerissen haben. למען האמת ייאמר כי כל היהודים וביניהם אף תינוקות בעגלותיהם נאלצו לענוד אות זה, והיו מספר מקרים בהם התרכזו קציני הצבא, כוחות הצבא הגרמני, והסירו את האות מעל אותם התינוקות. מר ארנון, אתה דיברת על... התרעמו נגיד, כן? התרעמו מפני שהתרכזו יכול להיות שהתרעמו. Vielleicht ist אחד, מר ארנון, אתה דיברת על קונטריבוציות. האם צריכים היו להימסר לידי השלטונות בשטרי כסף, במטבעות או איך? Sie sprachen von der Kontribution. Musste das den Behörden in Geldscheinen, in Geldmünzen oder wie übergeben werden? Die Zagreber Polizei, die damit beauftragt war, hat 2 Schätzungsmeister vorgeschlagen und nominiert, die das Geld einsammeln sollten. Das Geld konnte gegeben werden in Gold, Brillanten, Diamanten und so weiter, edlen Metallen. משטרת זאגרב, עליה הוטל התפקיד של הגבייה, הציעה ואף מינתה 2 שמאים. עליהם הוטלה הגבייה, ואפשר היה למסור זאת בזהב, באבני חן, בברילנטים ויהלומים ובמתכות עדינות. תגיד לי, אתה באת במגע עם הגסטאפו בזאגרב? Kamen Sie in Kontakt mit der Gestapo in Zagreb? Nachdem die jüdische Gemeinde sofort in den ersten Tagen nach dem deutschen Einmarsch gesperrt wurde, hatte ich Veranlassung Anfangs April bei der Zagreber Abteilung der Direktion für öffentliche Ordnung und Sicherheit vorzusprechen und bitten, man möge mir die Erlaubnis geben, die Gemeinde zu öffnen. הואיל והקהילה היהודית נסגרה כבר בימים הראשונים, בתחילת אפריל, הייתה לי סיבה לפנות למחלקה של זאגרב במנהלה לסדר הציבורי ולביטחון ולבקש כי יתירו לי לחזור ולפתוח את משרדי הקהילה. כן, מר ארנון, שאלתי היא, מר ארנון, שמע את שאלתי. השאלתי היא, האם בצידו של המנהל הזה, שנוסד על פי ההוראה החוקית שאתה הגשת, האם בצידו של המנהל הקרואטי היה קיים גם גסטאפו גרמני? Meine Frage lautet, war neben dieser kroatischen Administration, Direktion, die Sie erwähnten, auch eine deutsche Gestapo-Stelle? Ich wollte in Zusammenhang damit sagen, dass der zuständige Beamte der Direktion mich nachher der Gestapo vorgeführt hat. Das war mein erster Kontakt mit der Gestapo. בהקשר זה רציתי לומר כי הפקיד המוסמך של המנהלה הביא אותי לאחר מכן, הציג אותי בפני הגסטאפו, וזה היה מגעי הראשון עם הגסטאפו. אתה, מר ארנון, צריך היית להתעסק בהשגת כוכבי היהודים לאוכלוסי זאגרב, לא כן? Sie, Herr Arnon, hatten sich mit der Erlangung der Judensterne für die Einwohnerschaft von Zagreb zu befassen, nicht wahr? Der Gestapo-Beamte, dessen Namen Müller war, hat mir den Auftrag gegeben, Sorge zu tragen, 10.000 solche jüdische Abteilungen anzufertigen. פקיד הגסטאפו, אשר שמו היה מילר, הטיל עליי את התפקיד להכין 10,000 אותות כאלה.
מה תוכל לספר לבית המשפט על פעולות דרסטיות יותר אחר כך בתוך קרואטיה נגד יהודים? Was können Sie dem Gerichtshof über spätere drastischere Maßnahmen, antijüdische Maßnahmen in Kroatien erzählen? Ende April wurden 160 jüdische Jungens verhaftet und nach dem Lager Danica in Koprivnica verbracht. בסוף אפריל נעצרו כ-160 צעירים יהודים והועברו למחנה בניצה בקופריצה. Danica neben Koprivnica. Das Lager hieß Danica, die Stadt Koprivnica. מחנה דניצה ליד העיר קופריבניצה. מה שם קרה? Was fiel dort vor? Die Jungens mussten dort Landarbeit verrichten, waren aber einige Wochen und wurden nachher nach dem berüchtigten Ort Jadovno in der Lika verbracht. על הצעירים היה לעבוד שם עבודה חקלאית, אולם לאחר שבועות מספר הועברו למחנה הנודע לשמצה ידובנה ליד ליקי. In der Lika. Lika זה פרובינציה של קרואטיה. בחבל ליקה אשר בקרואטיה. Inzwischen wurden Verhaftungen vorgenommen. Die Leute zerrte man aus den Straßenbahnen, aus den Häusern, aus den Ämtern, aus den Unternehmungen. Man verhaftete und schickte sie gruppenweise ebenso nach diesem Ort Jadovno. בינתיים בוצעו מאסרים. האנשים נחטפו ונסחבו מן החשמליות, מן הבתים, מן המשרדים, מבתי העסק, ואף הם שולחו לאותו מחנה ידובנה. מי ניהל את המחנה? Wer war der Lagerkommandant? Es waren die Ustashi-Leute. אנשי האוסטשי עמדו בראש אותו מחנה. מה קרה באנשים האלה באותו מחנה? Und was geschah mit den Leuten in jenem Lager? Nach einigen Monaten wollten die Italiener diese Gegend besetzen. לאחר חודשים מספר רצו האיטלקים להוות את חיל הכיבוש באותו חבל. Und die Ustashi haben dort sämtliche Insassen, darunter auch viele hunderttausende Serben, einfach erschossen und in Grube geworfen. ואז ירו האוסטשי וטמנו בבורות את יושבי אותו מחנה וביניהם גם מאות אלפי סרבים. Nur ganz wenige Jungs konnten sich retten auf diese Weise, dass sie bei der Durchreise nach Jadovno in der Stadt Gospic blieben als Straßenkehrer. Die kamen dann später, schlossen sich später den Titos-Partisanen an. Einige davon wurden nachher als Nationalhelden proklamiert. אך צעירים מעטים בלבד נמלטו מגורל זה בכך שפרשו מן השילוחים לידובנה ונשארו בעיר גוספיץ' כמטאטאי רחובות. אחר כך נצטרפו לחיל הפרטיזנים של טיטו ואחדים מהם אף הוכרזו לאחר מכן כגיבורי מלחמה. מר ברור, אנחנו נקדים את ההפסקה. כן, נמשיך. מר ארנון, ב-16 ביוני היו מעצרים. של מי? Arreste vorgenommen. Wer wurde dort arrestiert? Am 16. Juni wurden alle Mitglieder der Loge Bnei Brit verhaftet. ב-16 ביוני נעצרו כל חברי הלוזה של בני ברית. לאן נשלחו?
Wo wurden die verschickt? Einige Tage nachher, das Datum ist bekannt, denn am 22. Juni erklärte Kroatien Krieg an Russland, wurden sämtliche Logenmitglieder mit anderen 450 inzwischen verhafteten Personen nach dem Lager Jadovno in der Lika verschickt. ימים אחדים לאחר מכן, והתאריך ידוע, היה זה 22 ביוני, כאשר קרואטיה הכריזה מלחמה על ברית המועצות, שולחו כל 450 האנשים שנעצרו בינתיים, יחד עם חברי לשכת בני ברית, למחנה ידובנה בליקה, בחבל ליקה. מה אתה יכול לספר על מקרים של יריות בזאגרב בעקבות מה שנקרא מעשי חבלה? Was könnten Sie über Erschießungen in Zagreb, die nach sogenannten Sabotageakten vorkamen, uns erzählen? In Zagreb wurden massenhaft Juden verhaftet und nach dem Ort Maksimir neben Zagreb verfrachtet und erschossen. בזאגרב נעצרו יהודים בהמוניהם, הועברו למקום מקסימיר אשר ליד העיר ושם נורו. שאלתי אותך האם היה כאן קשר למעשי חבלה כביכול? Hatte das irgendetwas mit sogenannten Sabotageakten zu tun? Direkt nicht, denn die Juden hatten an einem Sabotageakten nicht teilgenommen. לא במישרין, כי היהודים לא השתתפו אז במעשי חבלה. ב-26 ביוני 41 אתה רואה פלקטים ברחובות זאגרב, לא כן? Am 26. Juni 1941 erschienen Plakate in Zagrebs Straßen, nicht wahr? Jawohl, es erschien eine Verordnung, die auch plakatiert wurde über die Errichtung der Konzentrationslager. Die Verordnung war vom sogenannten Poglavnik und dem Innenminister Andrija Artuković unterschrieben, der heute in Amerika lebt. כן, הופיעה תקנה אשר גם הודבקה על הקירות ברחובות, אשר הייתה חתומה על ידי פוגלני ועל ידי מי שהיה מיניסטר הפנים ארטוקוביץ' והחי כיום בארצות הברית. איפה היו המחנות האלה שיוקמו? Wo waren diese Lager, die damals errichtet wurden? Außer dem ersten erwähnten Lager in Jadovno wurde das große Lager in Jasenovac errichtet, wo 600.000 Leute umgekommen sind, darunter 20.000 Juden. מלבד מחנה ינובנה שדובר עליו, גם הוקם מחנה יסנובץ, אשר שם נספו כ-600,000 איש, וביניהם 200,000 יהודים. וביניהם, תיקון, 20,000 יהודים. Außer diesen Lager in Jasenovac wurden noch Lager errichtet in Stara Gradiška, wo ca. 2000 Juden waren, hauptsächlich Frauen und Kinder. מלבד זאת היה גם מחנה Stara Gradiška. סטרה גרדישקה, אשר בו היו כ-2,000 יהודים, בעיקר נשים וילדים. In Đakovo in einer verlassenen Mühle 3000 Frauen aus sämtlichen Teilen Kroatiens. בג'קובו, בתחנת קמח עזובה, כ-3,000 נשים בעיקר מכל חלקי קרואטיה. Tenje bei Osijek speziell für die Juden aus der Gegend in Osijek mit 3000 Juden. פניק בחבל אוסק, בעיקר ליהודי אוסק, כ-3,000 יהודים. Und schließlich Kruščice in Bosnien, ולבסוף קרושניצה בחבל בוסניה, wo ca. 3000 Frauen und Kinder verhaftet und nachher nach Jasenovac und Stara Gradiška deportiert wurden. אשר שם נעצרו כ-3,000 נשים והועברו אחר כך ליסנוץ ולסטרה גרדושנה. Ich besuchte folgende Lager. Das Jugendlager in Koprivnica, einige Male das Lager in Lobograd und einige Male das Lager in Đakovo. אני ביקרתי במחנות, פעם במחנה הנוער בקופריבניצה, nachher in Đakovo und Lobograd einige Male. ואחר כך בג'קובנו ולובוגרוד פעמים מספר. באיזה היתר חייב היית להצטייד כדי לבקר במחנות האלה? Welche Genehmigung hatten Sie, um in diesen Lagern besuchen zu dürfen, zu erlangen? Die Lager konnte man besuchen nur mit der Bewilligung der Gestapo. Und diese Bewilligung hatte ich immer bekommen unter der Bedingung, dass mich ein Mann
von der Direktion für öffentliche Ordnung und Sicherheit begleitet. היתר זה היה צריך לקבל מאת הגסטאפו, תמיד קיבלתי אותו בתנאי שיתלווה אליי אדם מן המנהל לסדר ולביטחון הציבור. סליחה, שאלה, בתור מה קיבלת את ההיתר הזה? בתור מנהל הג'וינט או בתור מה? בתור מנהל מזכיר של הקהילה היהודית. בזאגרב? בזאגרב. מה הייתה מטרת הביקורים למחנות? Was war der Zweck dieser Besuche in den Lagern? Die Situation der Leute zu sehen, mich zu kümmern für die Errichtung sanitärer Anlage und die Verschickung von Nahrungs- und Kleidungsmitteln an die Lager. לראות את מצב האנשים באותן המחנות, לדאוג למתקני תברואה ולשלוח ציוד, בגדים ומזון. מה היה המצב, המשטר במחנות האלה? Was für Regime herrschte in jenen Lagern vor? Was war die Lage? Die Leute, die Lager, die ich besucht habe, waren vollgepfropft mit Menschen. In einem Lager, wo nach menschlicher Schätzung einige hundert Leute waren 3000 Frauen und Kinder zusammengepfropft, krank. In Giacomo ist Typhus ausgebrochen, die Leute hungerten, viele starben von Krankheit und von Hunger. המחנות היו דחוסים ומלאים. במחנה אשר חשבתי למצוא בו מאות אחדות, מצאתי כ3,000 נשים וילדים. במחנה ג'קובו פרצה מגפת הטיפוס, הרעב היכה באנשים וחללים רבים נפלו. Die Lager waren unter dem Kommando der Ustaschi, außer dem Lager in Lobograd, wo die Volksdeutschen die Kommandantur hatten. האוסטשי היו ממונים על המחנות, פרט למחנה לובוגרדי אשר היה נתון לפיקודם של הפולקסדויטשים. האם העצירים נשארו במחנות האלה שאתה הזכרת? Sind die Insassen, die Verhafteten jener Lager dort geblieben? Es waren Verschiebungen, zum Beispiel das Lager in Stara Gradiška wurde aufgelöst und die Frauen nach Lobograd verschickt. היו שילוחים, אנשי סטרה גרדישה נשלחו הנשים ללובוד. Ich war am 15. August verhaftet und nachdem ich herausgekommen bin, referierten mir meine Beamten bei der jüdischen Kultusgemeinde, dass die Verschickung nach dem Osten begonnen hat. אני הייתי בביקורים בבית חולים ולאחר שיצא... Verhaftet. אני הייתי במעצר ולאחר ששוחררתי ממעצר זה מסרה לי הפקידה שהחלו השילוחים למזרח. מר אנון, מה תוכל... הפקידים במשרדי. מסרו לי הפקידים. כי החלו השילוחים למזרח. מה תוכל לומר לנו על התעללות בבתי הכנסת באזורך? Was können Sie uns von Synagogenentweihungen und Schändung erzählen? Die erste Synagoge wurde in Osijek heruntergerissen, wo sehr viele, einige tausend Volksdeutsche waren. Die zweite Synagoge war die große, prächtige Synagoge in Zagreb im Zrinjevac. Nachher kam die große sephardische Synagoge in Sarajevo und nachher alle Synagogen im Land. בראשונה נהרס בית הכנסת באוסר. באוסיק, שם היו אלפי פולקסדויטשים. אחר כך נהרס בית הכנסת בזאגרב, דריהאץ, ואחר כך בית הכנסת הספרדי המפואר בסרייבו. לאחר מכן כל בתי הכנסת כולם. הוא אמר על בית הכנסת בזאגרב שהוא המפואר, אבל זה באמת... היה בית כנסת שני בסרייבו שלא נחרב. מה נעשה בו? War noch eine andere Synagoge in Sarajevo, die nicht zerstört wurde. Was geschah mit der Synagoge? In Sarajevo an der Ufer der Mijacka steht noch heute die prächtige aschkenazische Synagoge, die die Ustaschi zu einem Magazin verwandelt haben. בסרייבו, על גדות המיאצקה,
עומד על היום הזה בית הכנסת האשכנזי המפואר, אשר האוסטשי הפכו אותו למחסן. מר ארנון, מאוחר יותר מגיעות רכבות מבוסניה ומסלובניה לזאגרב. זוכר אתה את המוסטמסה שם, נכון? ספר לי את המשפט על הדברים האלה. מר ארנון יותר מאוחר, Herr Arnon, später kamen die Züge von Bosnien und Slowenien nach Slawonien nach Zagreb. Können Sie uns dort über die Mustermesse etwas erzählen? In Bosnien lebten ca. 15.000 Juden und in Slowenien ca. 8.000. Im Laufe des Juni und nachher einige Monate kamen tagtäglich und nachtnächtlich Züge mit Juden aus diesen Gegenden in die Zagreber Mustermesse, die das Konzentrationspunkt der verhafteten Juden in Zagreb war. בבוסניה חיו כ-15,000 יהודים ובסלבוניה 8,000. בחודש יוני ובכמה חודשים שלאחרי זה באו יום יום ולילה לילה רכבות אל המוסטרמסה, אל היריד. בניין היריד, אני חושב. הכוונה לבניין היריד, כן? בניין היריד. מה זה? לשטח היריד בזאגרב, אשר היווה את הריכוז ליהודים העצורים. היו משלוחים, דפורטציות? waren noch Deportationen? Nach Zagreb oder von Zagreb? לא, מן המוסטרמסה. Von der Mustermesse. Von der Mustermesse sind nach einigen Tagen Züge nach dem Osten abgegangen. מהיריד יצאו כעבור כמה ימים רכבות לעבר המזרח. מר ארנון, כאשר רוכזו יהודי בוסניה וסלובניה בזאגרב כפי שתיארת. האם יש הבדל בין סלובניה וסלבוניה? יש. כן. סלבוניה. כנראה שיש. כן. Slowenien ist ein Bestandteil von Kroatien. כן. Slawonien. Slowenien ist eine ganz selbstständige Provinz, die damals unter italienischer Herrschaft war. כאשר רוכזו היהודים בזאגרב למשלוח כפי שתיארת, האם נודעו לך מעשי מחאה מאיזה מקור שהוא? סלבוניה היא חלק המדינה, החבל הקרואטי, וסלובניה היא חבל עצמאי. שעמד אז תחת פיקוח איטלקי. Als die Juden Bosniens und Slawoniens konzentriert wurden, האם נודעו לך, נודע לך על מחאות נגד הריכוזים והמשלוחים מאיזה צד שהוא? Wurden ihnen Proteste von irgendeiner Seite dagegen bekannt? Leider gab es keine Proteste. Kroatien war ein ausgesprochen katholischer Staat. Nicht einmal die katholische Kirche in Zagreb hat ein Wort gegen die Deportierungen und die Leiden der Juden erhoben. לדאבוני אף לא מחאה אחת. קרואטיה הייתה מדינה קתולית לחלוטין, ואפילו הכנסייה הקתולית בקרואטיה לא השמיעה מילה אחת כנגד גירושי היהודים. לידיעתך היה קשר כלשהו, ואם היה, מה היה הקשר לפעולות האלה, בין הפעולות האלה לבין הגרמנים? Gab es nach Ihrer Kenntnis irgendeine Verbindung zwischen diesen Maßnahmen und den Deutschen? Und wenn es eine Verbindung gab, welche war sie? Es ist mir bekannt, und nachdem ich täglich bei Gestapo sein musste und täglich mich bei der Direktion für öffentliche Ordnung und Sicherheit melden musste, wussten wir beiläufig, wann die Deportationen beginnen werden und wussten auch, dass dies im Auftrag der Deutschen geschah. ידוע לי, הואיל והייתי יום יום בגסטאפו והיה עליי להתייצב יום יום במנהלה לסדר ולביטחון הציבורי, ידענו מתי יתחילו גירושים, וכן ידענו שדבר זה נבע מהגרמנים. אתה סיפרת לבית המשפט על הקשרים שלך עם הג'וינט. האם קשרים אלה הביאו אותך להונגריה? Sie erzählten dem Gerichtshof von ihren Verbindungen zum Joint. Brachten diese Verbindungen Sie nach Ungarn? Als die Lage besonders im Lager Jasenovac katastrophal waren, beorderte mich der Müller, der Vertreter der Gestapo in Zagreb,
mit dem Joint Verbindung aufzunehmen und auf meine Behauptung, dass Joint in Zagreb nicht besteht und die nächste Verbindung in Budapest war, bekam ich den Auftrag, nach Budapest zu kommen. כאשר נעשה המצב במחנה יאסנובץ, הרי אסון, הטיל עליהם מילר, בנציג הגסטאפו בזאגרב, להתקשר עם הג'וינט, וכאשר אמרתי לו כי בזאגרב אין ג'וינט והמשרד הקרוב ביותר הוא בבודפסט, הטיל עליי להתקשר עם הג'וינט שם. מתי אתה הגעת להונגריה? Wann kamen Sie nach Ungarn? Ich war dreimal in Budapest. Ich war im Juni in Budapest, wo ich Gelder für die Verschickung mit Nahrungsmitteln und Kleidern nach Jasenovac bekam. Ich war damals in telefonischer Verbindung mit Portugal, wo der Vertreter der Joint Dr. Josef Schwarz, heute Vizedirektor unserer Bonn-Drive war und bekam von dort Geld für die Nöte der Lager. Nachher war ich in Budapest noch Anfangs Januar 1942 und Ende April 1942 immer mit demselben Ziel. הייתי 3 פעמים בבודפסט, פעם ביוני כאשר השגתי כספים למשלוח מזון למחנה יאסנובץ, משם השגתי קשר טלפוני עם בא כוח הג'וינט בפורטוגל, יוסף שוורץ, שהוא כיום ממלא מקום מפעל איגרות המלווה. לאחר מכן הייתי בבודפשט בינואר 42 ובסוף 42 תמיד לאותה המטרה. האם גייסת משלוחי מזון לעצורי המחנות? gelang es Ihnen Nahrungstransporte für die Lager zu erlangen? Wir haben in Zagreb waggonweise Nahrungen aufgekauft, natürlich mit unerhörten Preisen, und haben sie nach den Lagern verschickt. Leider haben die Deportierten oder die Inhaftierten in den Lagern am wenigsten Nutzen davon gehabt, denn die Ustashi haben die meisten Sendungen geplündert. קנינו מטענים שלמים של קרונות בזאגרב, כמובן במחירים מאמירים, אך לדאבון הלב לא נהנו העצירים אלא מחלק זעום ביותר, כי האוסטשי שדדו את מרבית מטעני המזון. מר ארנון, מה ידוע לך על תכנון משלוח 50 ילד לארץ ישראל? Herr Arnon, was ist Ihnen bekannt von dem Plan, 50 Kinder nach Palästina zu schicken? Im Juli 1941 beschloss der Gemeinderat, eine Eingabe an den Minister Artukovic einzureichen mit der Bitte, 50 Kindern, deren Eltern schon deportiert waren oder sozusagen vor Deportierung standen, nach Palästina zu schicken. ביולי 41 החליטה מועצת הקהילה להגיש בקשה למיניסטר ארטוקוביץ' כי יתירו ל50 ילדים אשר הוריהם גורשו או עמדו להיות מגורשים לשלוח את ילדים אלה לארץ ישראל. In dieser Angelegenheit habe ich auch mit dem Gestapo-Vertreter Müller gesprochen und wir haben binnen 48 Stunden eine positive Antwort erhalten. בעניין זה אף שוחחתי עם נציג הגסטאפו מילר, ותוך 48 שעות קיבלנו תשובה חיובית. Unter der Bedingung, dass wir die Adressen der Kinder bekannt geben. בתנאי כי נודיע את כתובות הילדים. Wir haben vorsichtigerweise die Adresse der jüdischen Gemeinde angegeben. תוך זהירות נקבנו במען הקהילה היהודית. Binnen weiterer 48 Stunden bekamen wir den Befehl, die richtigen Adressen der Kinder anzugeben, und das mussten wir tun. תוך 48 נוספות צווינו לתת את הכתובות הנכונות, וזאת אמנם היה עלינו לעשות. Als ich nach 100-tägiger Haft am 22. November 1941 entlassen wurde, erfuhr ich, dass nur 11 Kinder auf den Weg gebracht werden konnten und alle anderen gefangen und erschlagen. כאשר שוחררתי בנובמבר 41 אחר מעצר שארך 100 ימים, נודע לי כי רק 11 ילדים אפשר היה לשלוח לדרכם, כי היתר נהרגו. ב-15 באוגוסט מר ארנון אתה
This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.